שלום, שמי ליאת קרן, אני פסיכותרפיסטית לילדים ונוער. יש לי קליניקה פרטית שנמצאת בהרצליה, ובה תוכלו בעצם לראות בית בובות, מגוון משחקים, מיניאטורות עם ארגז חול ומבחר של סוגי עבודה, יצירה ואומנות, כשבעצם החדר הוא חדר עבור הילדים והוא מאוד מזמין וכיפי בשבילם. ילדים באים אליי מכל מיני סיבות. זה יכול להיות בגלל בעיות אישיות, רגשיות, פחדים, ביישנות, כעסים. זה יכול להיות בגלל שינויים משפחתיים, כמו גירושין, מוות או חולי במשפחה, מעבר דירה. וזה יכול להיות בגלל בעיות חברתיות שונות. ילדים שמציקים להם, ילדים שמציקים לאחרים, ילדים שלא מסתדרים חברתית. מכל סיבה שהיא, הדברים יצאו דרך המשחק, דרך האומנות והיצירה, ואנחנו נוכל לעבוד על זה משם. המשחקים, הצעצועים, המיניאטורות והאומנות הם הכל שפה שילדים מבינים, ודרכה הכי קל להם להביע את עצמם. למשל, בית הבובות, ילד יכול לשחק אבא, אמא ודברים, להשליך אל הבובות למשל דברים שקורים בבית. דרך המיניאטורות בחול, לחיות אפילו, כלומר זה לא חייב להיות אחד לאחד, אבא ואמא, זה יכול להיות בדרך חיות, דרך דמויות דמיוניות. הוא יוצר עולם שלם בחול שאיתו הוא עובד. הכל פתוח. לפני כמה שנים הגיע אליי ילד בכיתה ד' שהמקרה שלו היה שההורים התגרשו. הוא גר עם האמא איזושהי תקופה, ובשל נסיבות שונות הוא היה צריך לעבור אל האבא, והיו אצלו המון כעסים בעניין. הוא הופנה אליי על ידי המורה שלו, שראתה התנהגויות כעוסות בבית ספר, וכשהוא הגיע הוא לא רצה לדבר. הוא גם לא רצה לשתף את האבא בפגישות כדי לעשות משהו משותף. הוא היה מגיע, מסתכל על המדפים, בוחר רק חיילים ויוצר מלחמה בחול. פעם אחרי פעם אחרי פעם, מלחמה קטלנית. הוא היה, הסשן היה כולו מלחמה, וכולם היו נהרגים. פעם ראשונה כולם מתים, פעם שנייה, בפעם השלישית כבר שאלתי אותו, אני רואה שכל הזמן החיילים שלך כל הזמן מתים. אין משהו שיכול אולי להציל אותם? והוא פתאום הפסיק את הטרנס הזה שהוא היה שקוע בו, הסתכל על החיילים, הסתכל חזרה על המדפים, נעמד, הסתכל, בחר באמבולנס, והוסיף אותו לתוך הסצנה של המלחמה. באותה פעם רק חייל אחד ניצל. שבוע אחרי זה כבר ניצלו כמעט כולם. ובמקביל הוא הסכים שהאבא יצטרף אלינו לפגישה, בסוף פגישה, ועשינו משחק משותף, ואחרי זה כבר השינוי היה ממש משמעותי. לפני כמה שנים הגיע לילד בכיתה ב' אחרי שעולמו התהפך עליו. הוא בא ממשפחה שהייתה בה אלימות, האבא הורחק מהבית, ובעצם הילדים הגיעו לטיפול. הילד הזה, כדי לארגן את העולם שלו ובעצם לשלוט בו, הוא היה מצייר ציורים, הוא היה מגיע אליי ואוהב לעבוד ביצירה. הוא היה מצייר ציורים בעיפרון על נייר, ומאוד קטן ומדויק. כשמשהו לא הלך לו גם היה מוחק, ומאוד מקפיד על הפרטים. תוך כדי זה דיברנו, עבדנו, ובפגישה האחרונה שנפגשנו, הוא ביקש דף גדול וצבעי גואש. והוא יצר את התמונה הזאת, שכאן לידי, וזאת בעצם תמונה שמלווה אותי בכל מקום שאליו אני הולכת, כל הקליניקות במהלך כל השנים, בגלל שהיא בעצם מראה את השינוי האדיר שיכול להתרחש בילד באמצעות יצירה, כשהוא יכול להביע את עצמו ולהגיע לתוצאה הטובה ביותר עבורו. קודם כל, העובדה שהוא צייר בצבעי גואש ולא בעיפרון שהוא יכול למחוק. הוא צבע בצבעים צבעוניים, הוא גם לא נצמד למציאות. הוא עשה את הערים סגולים והשמיים כתומים. כלומר, הוא ממש נתן לדמיון לזרום, ובצורה הכי רחבה, הוא צייר את זה די מהר עם מברשת גדולה, והוא ככה, ונתן לזרימה ממש לצאת ממנו והחוצה. היה כיף לראות את זה, פשוט כיף אדיר.